שלום, בוקר טוב לכם. אנחנו עם ציוצי בוקר, התוכנית שמביאה לכם את כל מה שחם בבוקר הזה מבחינת עיתונים, מבחינת רשת, מבחינת רעיונות, ככה מעין מתאבן ומבוא לקראת פרק החדשות שיגיע מאוחר יותר בשעה הקרובה. אז נפתח עם כותרות העיתונים. הנה מה שכתוב בבוקר, וכמובן יש כותרת אחת שמאפילה על כולם, הפרשה. מין תמורת מינוי, החשד נגד אפי נווה. בן דור ימיני כותב, צחנת השחיתות ושיכרון הכוח, וכך זה נמשך שם, כאשר ידיעות אחרונות עוסקים הן בהסתבכות, גם בעורכת הדין המקורבת לליכוד, וגם בקשר הלכאורי של הילד שקד, במובן של המבוכה שהיא חובה אחרי ששיתפה פעולה מלאה בעניינים שונים הקשורים במשרד המשפטים ובלשכת עורכי הדין. עם ראש הלשכה אפי נווה, אתם רואים למטה בידיעות אחרונות מנת פתיתים, אבל זה מה שנשאר בסך הכל, הם נמסו פתיתי השלג. בישראל היום נדמה לי שאפשר להעניק להם את פרס הקריאייטיב לבוקר זה, בושה וגלימה. כך הם מכנים את הפרשה, פרשת מין תמורת מינויים, החשוד אפי נווה שוחרר למעצר בית, שלל תורים של מיטב הכותבים בישראל היום. כאשר למטה אתם רואים את לילה לבן, במובן של פליטי השלג, שלצערנו לא, אתם יודעים, החזיקו מעמד. ושימו לב שם בתחתית העמוד בישראל היום, תחתית העמוד, יכולתם לראות מהפכת ההורים, כלומר הורים קונים טלפונים טיפשים לילדים, כדי שפחות יתעסקו באייפונים וטלפונים חכמים אחרים. מה קורה בהארץ? אפי נווה, חשוד שפעל למינוי וקידום שופטים, תמורת שוחד מיני, המדובר בשופט אחד ובשופטת אחת, שלל פרשנויות שם בעיתון הזה, וגם תרזה מיי שרדה הצבעת אי אמון, תציג בשבוע הבא תוכנית ברקזיט חדשה. אני מזכיר לכם שגם אם זה לא עובר, הרי שהברקזיט קורה בחודש מרס הקרוב, בין אם יש עסקה ובין אם אין. אם לא תהיה עסקה, זה פשוט יהיה אכזרי הרבה יותר לבריטים. כך בעיתון הארץ. עוד כותרת במעריב, שימו לב לזה. מין תמורת מינוי. תראו את מעריב, אוהבים את התמונות המפוקסלות. בתמונות המפוקסלות אנחנו יכולים להבחין בעורכת דין ובשופטת ובתמונה נוספת, ובאפי נווה אתמול באולם המעצרים בבית המשפט השלום בתל אביב. והנה הכותרת המרכזית בספורט, שבחלק מהעיתונים גם תופסת מקום מרכזי בעמודים הראשונים. מונס דבור. אם תרצו, שייח מונס, הוא תמורת 14 מיליון אירו, ימכר מקבוצתו הנוכחית לסביליה, אבל כדי לראות אותו מככב שם, אנחנו נצטרך להמתין עד לעונה הבאה, מכיוון שזה ההסכם שמתהווה שם. מונס דבור, אין ספק, הכוכב הגדול ביותר של הכדורגל הישראלי, ושלא ימכרו לכם סיפורים על ערן זהבי, זה שום דבר. זהבי זה כסף, מונס דבור זה כדורגל אמיתי. עם קבוצה מהמקום השלישי באחת, ואולי הליגה הטובה באירופה או בעולם, ואם לא, אז לפחות המקום השני, כי נדמה לי שיש רבים שאוהבים לכנות את הליגה האנגלית כזאת. טוב, סקרנו את הכותרות, בואו נצייץ. יש ציוץ אחד חם ביותר מהלילה, נגיע אליו לקראת הסוף, אבל קודם שרון יוקד כאן, מה נשמע? מה בסלך הבוקר, במרקולתך? אוקיי, אז היום אני רוצה שנתחיל עם רונן מנלס, שאתה בטח שמעת עליו כמה פעמים במהלך הגרש שלך, בוודאי. אז הפעם דובר צה"ל החליט לשתף אותנו בהתכתבות די אישית שלו ושל הרמטכ"ל היוצא גדי איזנקוט. אפשר לראות את זה לדעתי? במסגרת פסטיבל הפרידה. בדיוק. כן, זה יפה. תראי, מה שקורה זה שהרשתות החברתיות מאפשרות לאנשים שבדרך כלל אותים על עצמם ממלכתיות בשל התפקיד בעיקר, אבל יש גם כאלה שלאו דווקא בגלל התפקיד, פשוט לצאת מגדרם, זה נחמד. נכון, והאמת שהציוץ הזה כמובן פתח שרשור בדיחות גדי איזנקוט. אנחנו יכולים לראות את התגובה של מיכאל למשל. מיכאל. מיכאל צייץ לנו איך מנלס יראה לדעתו, איך איזנקוט יראה לדעתו ביום שאחרי החפשש. יש לנו עוד אחד, את הומר סימפסון.
הומר סימפסון. הומר סימפסון. הומר סימפסון. בדיוק. כן. שהם צוחקים שאייזנקוט יהיה כבר בחפשש בשבוע הבא, ונופש. אהבתי את זה שאנחנו מפרגנים לצייצנים. כן. את יודעת, בתמונות, הנה דר סגל, מישל בוטיר קודם. נכון. אז מה גיא רפאל? אז שנייה אחרי שנפרדנו מגדי אייזנקוט היקר, ששיר את נאמנות את המדינה, והוא ועומר סימפסון כבר בחפשה שלהם, אז היה צריך למנות רמטכ"ל חדש, שהרי הוא אביב כוכבי. ואיזה מרגש זה קבלר, נכון? מאוד מרגש. זה הסתבר שגם ביבי מאוד התרגש, כי הוא העניק לו את הדרגות הפוך. כן. בכיסא הענקת הדרגות. איזה בושות. ואז אשתו של כוכבי עלתה על הסיפור, וגרמה להכל, כלומר תקנה את כל העסק. אבל הנה הציוץ של ארז מנשה, הפוך ביב, הפוך. אני לא יודע אם המקור זה היה ביב, אבל זה נחמד, ביבס. לדיעתו של מר ביטחון, דרגות רב אלוף. בסדר, תשמעי. הדברים האלה קורים במקרה, מהתרגשות, גם ראש הממשלה, קרקע, קרח, ככל שיהיה. לא, אין ספק, בהחלט אירוע מרגש. טוב, אז הציוץ הבא שלנו הוא גם מרגש, אפשר לקרוא לו ככה. אנחנו בעצם רואים את האחדות בין הקואליציה והאופוזיציה, בתמונה שמעלה לנו לרשת חברת הכנסת מירב בן ארי, שאנחנו יכולים לראות את כל החום והאהבה בין חבר הכנסת דודי אמסלם לשר כהן. אבל האמת היא, דן... תמונה קלאסית. אני חושב על זה, זה גם יכול להיות מציור אבסטרקטי מהמאה ה-17. את יודעת שאיזה צייר, תראי איזה יופי, איך שמולי יושב שם על הקצה. ודודי אמסלם שם, כן, ומאיר כהן, ותראי איך מירב, כן. נכון. האמת שאנחנו במסדרונות ערוץ הכנסת רואים את זה די הרבה, כן, נכון? כן, כן. אפשר להגיד שיש יותר רחבה מאחורי הקלעים. או, אני רואה ש... כן, זהו רוברט אילטוב. נכון, חבר הכנסת רוברט אילטוב. תגיד, כבר, אתה חושב שהוא כבר בונה לעצמו איזושהי קריירה שנייה? למקרה שלא יצליח להיכנס לכנסת הבאה? יכול להיות, אבל תדעי לך שפלוב זה מצמר את המאכלים במטבח הבוכרי, ואני ישבתי לפני כשבועיים במסעדה בוכרית מאוד מוצלחת, רק שהם אמרו לי שפלוב הם עושים רק כשיש אירועים מיוחדים. ולא היה שם, ואני רואה שהוא מכין את זה כבשגרה. לא, רק בישיבות צוות הוא. אוקיי. שווה להיות מוזמן לישיבות צוות של אילטוב. זה כאילו גרסה, לוקח אותנו כאן לעניינים גסטרונומיים, אבל זה גרסה משודרגת של אושפלו. כלומר, זה עוד דברים שמוסיפים לאורז ולבשר עם פירות יבשים, וזה בקיצור. מה רוצה חבר גבאי? גבאי, אתה ידעת שגבאי הוציא ספר חדש לפני יומיים? הוא הוציא את הלור ספר חדש, ספר ראשון. אז את הספר הזה הוא נקרא הכל אפשרי. והוא אומר שהוא מקבל די הרבה תגובות. כן, לא, הוא גם אומר שהכי משעשעתי זה שהוא כתב את זה בשביל הכסף. תראי, אני לא יודע, אבל אבי גבאי הלך כאילו קיצוני על הקטע הזה של הכסף, כלומר, המון מההתבטאויות שלו הן נובורישיות כאלה, מה שלא מתאים לאדם שהוא מהמיליה העשיר והסווה. זאת אומרת, הוא נשמע כאילו, לא יודע, את מבינה את כוונתי? הוא כאילו כל הזמן אומר, כן, אני גם לא אני לא פה להבין. בשביל הכסף, אני בגיל 36, בסדר. לא כולם בגיל 37, אדוני, היו מנכ״ל בזק, וכבר לא נהיה בגיל. אתה חושב שזה היה סוג של התרברבות, מה שראינו עכשיו? כי אני לא הצלחתי להבין מה הוא ניסה אני להגיד. אני חושב שהוא לא סגור על עצמו, ואז יוצא ממנו משהו לא אמיתי. אוקיי. כן, פשוט ככה. טוב, הציוץ הבא זה לא בדיוק ציוץ, זה יותר תגובה. שעשינו להפתחה במקודם. כן, זה מה שקרה הבוקר, וואי, נכון. תקשיבי, זה קרה אתמול בלילה. עכשיו, בסך הכל גדעון סער אמר דברים שצריך לומר כשאתה מתוך מתמודד, הליכוד. נכון. אמר, נעבוד קשה כדי שנתניהו יהיה ראש ממשלה. ואז יאיר נתניהו, באיזה מתקפת טנטרום שכזאת, עם עצבים קשים, חרטה, תראי, ברכה לו שם איי, אלא אם כן הוא רוצה לומר חרטאה. אבל שמאלני, אשתו שמאלית קיצונית, א', זה לא נכון, זה עבד מעולה עם אולמרט ובוגי, בשנייה שיהיה בעמדת כוח יגיד דברים שרואים מכאן לא רואים משם. עכשיו שימי לב לקטע הזה, שבאמת, אם האישה שמאלנית בעלה בפנים שמאלני, גם כן, מה זה? זה אמירות שטטל, זה גלותיות, לא יודע. לא, גם לא קשה לי להבין את ההקשר, דווקא תגובה לכתבה הזאת, זה נראה לי דווקא בעת פרגון. טוב, שרון, אנחנו עכשיו עוברים לחלק הבא בנוכחותך הטלוויזיונית כאן הבוקר. וזה דברים שראוי יהיה לצטט או שלא, הנה, קבלו. אז אמנם לא לציטוט, אבל אנחנו נצטט בהחלט. טוב, אז אנחנו נשאר בנושא ספרו החדש של אבי גבאי. אפרופו, מסתבר שהוא עשה לזה איזשהו קידום רשתי. אנחנו יכולים לצפות באיזשהו סרטון קצר, שבו הוא מנסה להסביר לנו על ספרו החדש, הוא משווק לנו אותו בעצם.
יאללה. אזרחי ישראל, אני אבי גבאי. כולכם מכירים אותי כזה שהמנכ״ל בזק בינלאומי בגיל 36. כולכם מכירים אותי בתור זה שהזהיר שנשלם ביוקר על מתווה הגז. כולכם מכירים אותי בתור זה שמתחייב לשינוי. אפשר? אין נשק, אח שלי. ולכל אלה מכם שעדיין לא מכירים אותי, אני ממליץ לקרוא את הספר שלי. הכל אפשרי. שם תוכלו לקרוא איך כל חיי הצלחתי להפתיע ולנצח כנגד כל הסיכויים. איך אני מתכוון להביא את השינוי שאנחנו כל כך צריכים. טוב, הומור עצמי זה דבר טוב. כן, האמת שזה היה משעשע בין כל מה שקורה פה לאחרונה, אז גם מישהו עם חוש הומור, זה גם נחמד. דיבור אגב, שזו תעמולת בחירות לא חוקית, מכירת ספרים בעת בחירות, נדבר על זה בהמשך הבוקר. כן, אני חשבתי על זה אתמול, זה עלה במוחי. האמת. טוב, אז כפי שאתה יודע, אנחנו ככה עמוק עמוק בתוך תקופת הפריימריז, וחבר הכנסת יולי אדלשטיין החליט גם להצטרף לחגיגה. איציק, בוקר טוב. היי, יולי. בוקר טוב. אתה... יולי! סגור. אבל מה אתה עושה פה? אתה לא זוכר שאמרת... תקבו אחריי, הצטרפו אליי. אז הנה, הצטרפתי. אבל אנחנו אפילו לא כל כך מכירים. נעים מאוד, אני אילן. ברוך הבא, אילן. טוב, נוסעים לצפון. יאללה, נהגו, סע ישר ומיד שמאלה. אילן, אם הצטרפת אליי, תזכור. אצלי זה תמיד ישר וימינה. יפה, יולי יואל אדלשטיין, לא סתם חבר כנסת, ראש הכנסת. ישר וימינה. כן, נכון, ישר וימינה. בחוש כזה, כמו עושה את זה יפה מאוד. מה עכשיו? כמובן, אהוד ברק, חברנו היקר, לא יכול לשבת בשקט בזמן מערכת הבחירות הסוערת הזו. האמת שגם התקשורת מאוד אוהבת אותו, כי יודעת שתקבל ממנו בדיוק את השואו שצריך. בדיוק, והפעם הוא אפילו סיפק אותו במיטבו. אני חושבת שהוא למד מחברו הטוב מיריבו הפוליטי בנימין נתניהו, והחליט אולי לנסות לעורר בנו ככה רגשות. בואי נתאם. בחירות גורליות הן קרב אגרוף, לא סדנת ויפסנה. אתה חייב להיכנס לאמצע הזירה כדי שאגרופך יגיע אל פרצופו של היריב, והמחיר הוא שאגרופו מגיע אל פרצופך, ושם להלום ולספוג מהלומות עד שהוא שוכב על הרצפה. שום דבר אחר לא מנצח ולא ינצח בחירות. שרון, תודה רבה. תודה רבה. אני אפרד ממך בלי אגרוף, ברשותך. זה, את יודעת. מעריכה את זה מאוד. מעולה, גם אני. טוב, עכשיו למרוץ לכנסת. אוקיי, שימו לב, אנחנו רוצים לדבר על מפלגה חדשה שרצה לכנסת. הנה, בואו, שימו לב לזה. הרכבתי צוות עובדים, מעורב, יהודים וערבים, כיום המרכז משמש דוגמה מופת של ממש. את המופת הזה אני רוצה להעלות על נס. תנו לנו את המנדט להוביל אתכם אל מחוזות אחרים. תנו לנו להיות הפנים והקול האחר שלכם. אנחנו מבטיחים לייצג אתכם נאמנה למענכם, למעננו. תודה רבה. זה היה ווליד דיאב שנמצא איתנו באולפן, אבל הוא לא לבד. לצידו גם עמוס דניאלי, שניהם מייסדי מפלגת למעננו. שלום חברים. שלום, שלום. תודה רבה שבאתם לאולפן. תודה. ווליד, שמענו אותך, אז תכף נחזור לך. נתחיל עם עמוס. מה המפלגה הזאת רוצה להביא? עד כמה יש לה קהל רחב וגדול מבחינת פוטנציאל? זו מפלגה חדשה כמובן, חדשה גם ברעיון. פעם ראשונה בישראל שיהודים וערבים יחד נרתמים לעשות מעשה, מעשה שהוא חיובי בגדול, לטובת החברה הערבית מצד אחד, לשיפור המצב בחברה הערבית מצד אחד, וגם לטובת החברה היהודית מצד שני, כאשר לטובת החברה שיש שוויון, שכולם יהיו שווים, שכולם יחושו תחושה של שוויון, ואני מאמין שבהמשך, אחרי שתהיה תחושה כזו, הערבים בישראל יהיו ראש גשר לשלום, עם מדינות ערב כולן. ווליד, במה זה שונה ממפלגה למשל כמו חדש,
ששילבה יהודים וערבים לאורך השנים? מה, אנחנו דוגלים שאנחנו צריכים להגיע לכנסת. אם נגיע לכנסת, אנחנו רוצים לשבת בממשלה. בניגוד לכל המפלגות עד עכשיו בממשלה, לא חשוב אם זה ממשלת ימין או שמאל, אנחנו נשב את הממשלה ונמשיך להתווכח מבפנים. יהיה לנו הכוח להשפיע ולשנות את המצב של ערבי ישראל, של היישובים הערבים במדינת ישראל, ולשפר את החברה הערבית כמה שיותר. אתה יודע שלשבת בתוך ממשלה זה אומנם יפה, וזה באמת צעד שונה ממה שמענו עד עכשיו במפלגות ערביות, אבל זה גם לחתום על קווי יסוד שאני לא יודע אם מוצאים חן בעיניך. תשמע, אנחנו, ברור לנו שזה לא, זה לא פשוט, זה לא קל. נגיע לשם, ואז לכל, כל דבר לגופו של עניין. אנחנו נתיב בהתאם, אנחנו נשתדל לעשות את כמה שאנחנו באמת, לשמור על מה שאנחנו מאמינים, כדי לקדם. ושם אפשר להתווכח, ואם יש לנו משהו לשנות, להרים, אז אנחנו שם. ואגב, שם אנחנו יכולים להשפיע הרבה יותר מאשר באיפה שאנחנו נמצאים עכשיו. כן. עמוס, עשיתם מחקרים או סקרים, כי אנחנו רואים הרבה מאוד מפלגות, הרבה מאוד מפלגות, גם של מה שמכונה טלנטים מאוד גדולים, שלא עוברים את אחוז החסימה. ראינו אתמול רק בחברת החדשות את ציפי לבני, את משה יעלון, הם על אפס. איך אתם, שבאים לפחות עבור הציבור הרחב מסוג של אלמוניות, איך תשברו את זה? עשינו סקר, הסקר מצביע לכיוון מאוד חיובי. אני מאמין שההבדל בינינו לבין האחרים, שהם מוכרים סחורה ישנה, אנחנו באים עם רעיון חדש, עם משהו חדש, עם משהו שכאמור לטובת החברה הערבית והחברה היהודית, ואני מקווה שיבינו את זה רבים ויתמכו בנו, ויבינו שוב שזה לטובת מדינת ישראל. ווליד, תראה, אני יכול אולי להניח מה יכולים לחשוב על זה בחברה היהודית, אבל איך בחברה הערבית מתייחסים לזה? כי לרוב הטענה הגדולה כלפי פוליטיקאים ערבים זה שהם פחות חשוב להם מה קורה פה עם החברה הערבית, יותר חשוב להם אבו מאזן והרשות הפלסטינית. א', מאיפה אתה מגיע, וב', איך הסביבה שאתה מכיר מתייחסת לזה? תשמע, אני במשך 30 שנה עבדתי, אני עדיין מנהל מרכז מגמלים, מרכז גמילה מסמים, כן? ושם גם מטופלים וגם צוות זה מעורב, יהודים וערבים כאחד. שוב, גם צוות וגם מטופלים, זה מאוד חשוב. הניסיון הזה במשך 30 שנה, אני חושב שזה החלום שלנו להגיע ממש. אם הצלחנו לעשות דו-קיום ממש, אתה רואה את ההרמוניה בתוך המטופלים והצוות, וזה בתמרה, כן? אז למה לא שנצליח בחברה הנורמלית, כאילו, להמשיך ושנגשים את החלום הזה, שערבים ויהודים יחיו ביחד כאן כאחד. אנחנו חייבים ביחד, זה אחד. דבר שני, העניין של המונופול הזה, של ההנהגה, כן, הערבית, כן. שעד עכשיו, אני חושב שאין שינוי. אם היה, אם הצליחו לעשות, גם הם דוגלים בדו-קיום. כן. ואני לא נגד אף אחד, כן, אנחנו באנו לעשות שינוי, כי אנחנו לא ראינו, לא ראינו שינוי בשטח. בוא נראה אפרופו שינוי שאולי נצרח יותר מהכל ומזדקקים לו. הנה כפר שאתה מגיע ממנו, כפר תמרה, כן. מוצף. נוכל לראות את התמונות שמגיעות משם. ילדים מחולצים, זה נראה כמו מדינת עולם שלישי שאנחנו נוהגים בדרך כלל להסתכל עליה מלמעלה, בסוג של התנסות. לא, זה כאן, אצלנו. הנה דוגמה. אגב, לפרקים אנחנו גם רואים תמונות כאלה בערים במרכז הארץ, אבל נדמה לי שכשמדובר במגזר הערבי, אז יש ציפייה להשקיע דברים שלא הושקעו כבר הרבה מאוד שנים. איך אתה מתייחס לזה? נכון מאוד, אבל זה נקודת ההתחלה שלנו. קודם כל, היישובים הערבים ברור שהם מוזנחים, הרבה, הרבה, הרבה חיסרון מבחינת זרימת ביוף, אי ניקיון, כן, אי סדר, בנייה פיזית. אני חושב שהגיע הזמן שאנחנו דוגלים כדי לשפר, כן, את היישובים הערבים ולראות, תסתכל על היישובים היהודים. אני חושב, אתה צודק, זה, העניין של הצפות זה קורה בכל מקום. כן. אבל כאן לא היה מי שבאמת אין ספק. האנשים, תושבי תמרה הם שהתחילו להוציא את הילדים. אני חושב שאנחנו באמת רוצים שיהיו דיקויים על מנת שנביא לשיפור גם היישובים, גם החברה הערבית. יש הרבה דברים חסרים וזה מופקר כמה שנים. הגיע הזמן. אתה שאלת אותי, בחברה הערבית אני שומע הרבה צעירים שכל כך נהנים, כל כך מבסוט, כל כך תומכים במפלגה שיהודית ערבית, במיוחד שיהודית ערבית. אמרו לי, אנחנו חוגי בית, עושים הרבה חוגי בית, אומרים, מאס לנו, זהו, להתרחק מיהודים במקום להיות ביחד, אנחנו תמיד,
אנחנו, זהו. עמוס, איך החברה היהודית מסתכלת על זה? החברה שיודעת לכתב כל דבר לבין ימין ושמאל, איפה אתם נכנסים בתוך המנעד הזה? אני נדהמתי לראות את התגובות, הופתעתי מאוד לטובה. חששתי שבעקבות כל מה שמשננים להם מימין ומשמאל, על בוגדים ואוכי ישראל ורוצו לקלפיות, חששתי שהתגובות יהיו לא טובות, שלא יבינו אותי, והופתעתי לגלות תגובות מאוד מאוד חיוביות, מבינים שזה פעם ראשונה מזם, שזה פעם ראשונה שהוא לטובת כולם, לטובת כל המגזרים. נדעמתי, פשוט נדעמתי מהתגובות החיוביות. יפה, חברים, שיהיה לכם בהצלחה. אפשר? כן, משפט. תודה. אדוני, יש לנו הרבה הרבה הפרעות עכשיו בשטח, כן? כי זה רציני. חיכינו, זה הרגע. כן. זה הרגע, אנחנו קוראים מכאן לכל אנשים הנאורים במדינת ישראל, משני הצדדים, שמאמינים בדרך שלנו, לתמוך, שזו הזדמנות, כי אחרת, עוד פעם, אנחנו עוד מחזור שאפשר חבל על הזמן. אותו מעגל קסמים ידוע. נכון. תודה לכם. תודה לך. אנשי מפלגת למעננו. עכשיו, חבר כנסת על הבוקר. חברת הכנסת שבדרכים או על סף היציאה לדרך הפעם איתנו, היא חברת כנסת יעל פארן כהן מהתנועה. שלום. שלום, בוקר טוב. בוקר מצוין. אז איך נפתח בוקר כזה אצלך, בוקר של פגרת בחירות? כרגע זה לארגן את הילדים לבית ספר, ואחרי חישר לרוץ למטה בגשם שוטף. כן, איך מצב הרוח במטה, אגב, בימים אלה? מצוין, אנחנו מתכוננים לקמפיין, עובדים מאוד קשה, ויש אווירה מצוינת. אני רואה המון שלטים שלכם, אגב, לאורך הכבישים, כבישי ישראל, והדרכים הראשיות. בסקרים זה עדיין לא מתבטא. בסדר, אנחנו יודעים שאנחנו בתחילת הדרך, בתחילת הקמפיין, בסקרים, הסקרים מתנדנדים, הם עדיין חיוביים מבחינתנו, ואנחנו יודעים שלציפי לבני, לתנועה, יש בייס של 5-6 מנדטים, זה הערכה שלנו לאורך, בוא נגיד, תקופה ארוכה, זה מה שראינו בהרבה מאוד סקרים, ואני מאמינה שאנחנו רק הולך ונתחזק הקמפיין, והכי חשוב, אני באמת חושבת שציפי לבני, היא מנהיגה שכולם רואים אותה כוותיקה, כרצינית, כמי שיכולה וצריכה להיות בהנהגת המדינה, זה פחות טוב יותר. כן. הסאונד מעט לעת בורח, אבל בכל זאת אנסה לשאול אותך גם על הרמטכ"ל הטבעוני הראשון. מה את חושבת על אביב כוכבי בהקשרים אלה? קודם כל ברכתי אותו כמובן. שהוא קיבל לידיו אולי במערכת. ברכתי אותו בנוסף. רמטכ"ל צמחונים וטבעונים. כן, טוב, אנחנו מצטערים, אבל הסאונד מקוטע. אם נוכל לחזור אלייך ממש בעוד שניות אחדות. אבל זה בהחלט מעניין. צמחוני, לא טבעוני, כמו שאמרתי, צמחוני, זה שונה מאוד. מי מכם שבקיא בדברים הללו, אתם ודאי יודעים שאנשים שהם טבעונים לא נוגעים בשום דבר שיוצר ממקור חי, בניגוד לצמחונים שפשוט לא אוכלים בשר ודברים מהסוג הזה. זה יותר מורכב קצת מהאירוע הזה, אבל אתם בהחלט מבינים את כוונתי. כן, אני נוסה לחזור אלייך, חברת כנסת כהן פארן, נסיע עכשיו בבקשה. אתם שומעים אותי? כן, בואי ננסה שוב. אז אמרת שברכת את הרמטכ"ל הנכנס? אני לא שומעת אותך עכשיו. אהה, טוב, נו, זה כנראה עניין של גומלין. פעם כך ופעם כך. זה השתפר? מה את אומרת? שומעים אותי? אני אומרת שקודם כל, אם רמטכ"ל יכול להיות צמחוני, אז כל אדם בישראל צריך להסתכל על האופציה הזאת. ודבר שני, שאני הייתי בשנים, השנתיים האחרונות, נאבקתי לצד הרבה מאוד אלפי חיילים טבעונים שביקשו ופנו, הייתה קבילה מאוד גדולה, פנו לנציב קבילות חיילים, שהם לא מקבלים מענה הולם לצרכים התזונתיים שלהם, ואני סייעתי להם מול שר הביטחון. אני חושבת שמאבקם תם בזה שיש רמטכ"ל צמחוני, אני חושבת שהצבא צועד על קיבתו, כמו שכולם יודעים, וגם לחיילים טבעונים וצמחונים מגיע לצעוד על קיבה מלאה ובריאה.
יופי. אז את זה גם שמענו וראינו נפלא. תודה רבה לך, חברת הכנסת יעל פארן כהן. הבא ובוקר טוב לכולם. בוקר מצוין. זהו זה, עד כאן תוכניתנו ציוצי הבוקר. הודעה קצרה, ומיד אנחנו אל הכותרות.